שלום לכולם, אנחנו בפרק 4 של הסדרה מדיפלציה לבועות פיננסיות. בפרק הראשון דיברנו על דיפלציה שמביאה לירידת מחירים. בפרק השני ראינו שהרחבה מוניטרית יכולה לסייע למשק כשיש ירידת מחירים. בפרק השלישי ראינו שהרחבה מוניטרית מוגזמת מביאה למלכודת הנזילות שהריבית קבועה. ועכשיו אנחנו נדבר מה קורה כשיש לנו הרחבות מוניטריות שיוצרות הרחבה כמותית, וכיצד ההרחבה הכמותית למעשה נגרמת וגורמת להיווצרותם של בועות פיננסיות. אז כאן בפרק הזה אני רוצה להגיד שלמעשה הרחבה כמותית היא למעשה ממומנת באמצעות הדפסה של כסף. אז הבנק המרכזי צריך כל הזמן להזרים כמות כסף גדולה כדי לקנות נכסים. אז שהוא מגדיל את כמות הכסף, הוא למעשה יכול לייצר אינפלציה. כי מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים מתורת הכמות של הכסף ש-N כפול V שווה ל-P כפול Y. אז מה זה אומר? שהרחבה מוניטרית, הגדלה של כמות הכסף, כשהתוצר נשאר ברמתו הקבועה או שהוא גדל קצת, יכול להביא לעלייה של המחירים במשק. זה תורת הכמות של הכסף. V מייצג לנו את מהירות המחזור. אנחנו מניחים ש-V קבוע, הוא לא כזה משפיע, הוא לא מושפע, לפחות בטווחים שאנחנו מדברים עליהם, על המשוואה הזו. אז מה כן משפיע? M שווה ל-P כפול Y, P זה רמת המחירים, Y זה רמת התוצר במשק. אז אם רמת התוצר נניח עולה רק ב3%, אבל כמות הכסף גדלה ב20%, אז יש לנו פה פער שהוא צריך להיסגר על ידי עלייה של רמת המחירים. אנחנו יכולים לפרק את המשוואה הזו ולעשות אותה באחוזים ולהגיד שדלתה M שווה לדלתה P באחוזים ועוד דלתה Y. דלתה Y חלקי Y, דלתה P חלקי P, דלתה M חלקי M. כלומר, אחוז שינוי של M שווה לאחוז שינוי של P ועוד אחוז שינוי של Y. אז אם אחוז השינוי של Y הוא רק 3%, אבל כמות הכסף גדלה ב-20%, אז המחירים צריכים לעלות כאן ב-17% כדי לסגור את הפער הזה. אז איך באמת מה ראינו כתוצאה מהרחבה הכמותית? כתוצאה מהרחבה הכמותית במשק, ראינו השפעות אינפלציוניות בשנות 23, 24, אפילו 25, קפיצה לרמת אינפלציה של 4-5% כמעט בכל המדינות המערביות, כולל ישראל. אז אנחנו ראינו אינפלציה עולה, אבל יותר חמור, מה שראינו זה עלייה במחירי הנכסים הפיננסיים. תיק הנכסים הפיננסיים של הציבור גדל בעשרות אחוזים, בתקופה אפילו בכמעט, הייתי אומר, 10%, משנת 2010 לשנת 2025. העלייה של הנכסים הפיננסיים היא נגזרת של ריבית נמוכה. אז כאשר הריבית היא נמוכה, כולם רצים לדיור. וכולם רוצים לקנות בתים. כשכולם קונים בתים, המחיר של הבתים עולה, ולמעשה זה נובע מזה שניתן למנף את ההלוואות שלוקחים לטובת העניין הזה. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על החוב הציבורי של ארצות הברית, כמעט 33 טריליון דולר, הוא נובע כולו מהדפסה של כסף של הבנק המרכזי. אם ניקח את החוב הזה של ארצות הברית, 33 טריליון דולר, 33 טריליון, וניקח רק את הריבית השנתית על החוב, אז בריבית ממוצעת, נניח של 4% בשנה, כמה נקבל? נקבל שהחוב הוא בסדר גודל של כמעט, אם זה 10%, 3.3, אנחנו מדברים על סדר גודל של 1.2 טריליון.
אנחנו מדברים על חוב, על תשלומי ריבית, על החוב בסדר גודל של 1.2 טריליון דולר בשנה. זה שווה 1.2 טריליון דולר בשנה, זה יותר מהתוצר של ישראל בשנה שלמה. וזה מספרים עצומים, אז לאן זה יוביל אותנו, ולאן המשק האמריקאי צועד עם חוב כל כך גדול, ואיך זה ישפיע על העולם. על זה נדבר בפרקים הבאים. תודה לכם.